שידורי פורנו בחסות יגאל ביבי מרוחים לי על כל המסך ראפר עם פי יותר גדול מסדור עלה לא תזרקי אותו ליבה בובלה כי גם אם כל הרפ הזה יצא מהאופנה אני כבר את קאמבק לי עוד 30 שנה אמיר פי גוטמן יככב במחזמר עליי ואת אשתי תשחק שם מיכל ינאי אני לא יודע כבר ממי לקחת עצות מזה הבי יומי ורדה רפי אל ז'קון פשוט רציתי להפריד טיפה בתינוקות שיושבים להם בכנסת והולכים מקור ועובדיה אולי תפסידי לחוץ עליי ברור שדרי סקסי בהרבה מאלי שי הייתי מדביק לו על החזה פעמיים חי המסכן זקוק לכסף כי הוא זכאי אז אולי אני אתנזר אם לא יהיו בישראל מעמדות יותר אבל עד שלא יקרה שום דבר אחר להסתער ימים שחורים ימים שחורים בגלל זה כולנו כאן מאושרים ימים שחורים ימים שחורים זה המדריך לחיים הטובים יפה נבחרו לכל הרב את הצורה אז אני אומר נגנוב להם אותו חזרה אומרים לי חצר השירי מחאה בארצות הברית שרים על מצוקות החברה של האמריקאים הדבר היחידי שקול זה לשמוע כל היום את ג'יילו ברוויטים ג'רו יאללה גם כן תגידו זה רק נדמה לי או שהכי גדול שברפ ליד M&M זה נלי מישהו באמת חושב שזה יותר הגיוני מראפר שהוא במקרה ישראלי יאוולי שימו לב אל הילדים שמעתם יותר מדי את המילה מסרים אבל גם כשראפרים ממש ממש מפחידים הם בעצם אומרים נו ננו להיות דחוף כוכבים בבקשה שלא תאמרו מילה רעה עם כוונות מסחריות אם נמכור איזה אחות בשביל טיפה של רעיון נימות שתי דוגמניות של פינס מפרגנות ימים שחורים ימים שחורים בגלל זה כולנו כאן מאושרים ימים שחורים, ימים שחורים, זה המדריך לחיים הטובים. יפה! שוט אפשר לראות מדינה בסכנה ברור שנקבל כזאת שחיתות כמו שגאון של מתנה כשאת כולם רק מעניין כמה נראה השנה מהציצי של מנחת טקס פרסי האופנה העיקר שיש מה לראות אני יודע מה יקרה אם לא נראה חדשות הן פשוט ייעלמו ויש לי מסר אם לא נדע מה קורה פה זה אומר שהכל בסדר אני לא בא להטיף מוסר עדיף לי לא לדעת ולצאת נזכר אלא מה אני כולה צופה טלוויזיה מה כבר עשיתי אין לי מושג יומית ברגותי אבל אני מכיר את כל הכוכבים של סיטי טאוור אל תנסו לעשות בלגן המצב הוא לא כזה קריטי אל תנסו לדבר אליבי אני לא יצור פוליטי לא ולא אני בוחר בימין ובוחר בשמאל בהתאם למה שמספרים לי שפופולרי ויביא לי חברים לזה אני קורא חיים טובים ימים שחורים ימים שחורים בגלל זה כולנו כאן מאושרים ימים שחורים ימים שחורים זה המדריך לחיים הטובים